שומע? שומע? כן, כן, שומע. אתה יודע שאני אלוף. לא להעמיד בקבוקים. כן? לא חושב, אין לך קונדיקציה. תקבל. זה נקרא להאמין? אלוהים, תביא לי את הכוחות של אלה בקבוקים! 3, 4 ו... מה? איך הוא פתאום נעמד? זה לא הגיוני. הוא היה לפני שנייה על הרצפה אבל. רוצה לראות עוד כמה? אבל איך? איך? רוצה לקבל עוד קצת? לא. קבל עוד קצת. הנה, תראה, לא הצלחת. בבקשה. רגע, עכשיו. מה? איך? אבל זה היה לרצפה. אמרתי לך, אלוף כמוני לא תראה לעולם. ועכשיו קבל את המוצא הכי פשוט, וזה יהיה על הפקק. זה לא על הפקק. איך? זה היה לפני שנייה פה. אבל זה היה פה. זה היה פה, מה, ממש. בכל זאת זה לא על הפקק. עכשיו זה יהיה על הפקק. הנה, זה לא על הפקק. מוסר השכל. בקבוק תמיד יכול להיות על הפקק. סתמו. בבקשה.